ממש לא. להפך. אני תוהה לאיזה כיוונים מוזיקליים חדשים תקחי את הלהקה הזאת. תרגיע את טמבל. טוב, סתם, כלום, עזבי. תתעלמי, יש לי עניינים. העונות השירים שחשבתי שנעבוד עליהם? וואי, זה יכול להיות מגניב. כי יודעת, אנשים תמיד אומרים לה, אנשים מגניב תמיד לה, מה לבוש, מה לאכול, מה נכון, מה לא נכון. טוב, אין לי שום כוונה שתשאירו את השירים שלי, תרגעו. אני כבר אטפל, אבל מה התוכניות שלך איתם? מה את הולכת לעשות איתם? אני חשבתי על כמה שירים שאני יכולה להכניס לרפרטואר הקיים שלהם. אל תגידי לי. ים של מעות בשביליי. תודה, נו, מספיק עם השיר הזה, הבנו. טוב, בסדר.